לפני שבוע, בשכונת פג'ה, אתם יודעים איפה זה פתח תקווה, קרוב אלינו, נרצח בחור בן 20. אני רצון שהדברים יהיו לו נשמתו. קראו לו עדיאל תורתי, פרסי בן 20. אתם יודעים, חיפשו אותו 3 ימים, לא מצאו אותו. אתם איך מצאו אותו? אבא שלו לא זיהה אותו. כל הגוף חתוך, הם שפכו עליו חומצה. חומצה שפכו עליו, הרגו אותו מוות אכזרי. איך קוראים דברים כאלה? שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. אצלנו מקסימום הוא רב מחופש. תגידו, איך מגיעים לשפלות כזאת? הייתי שם בהשכרה השבוע, בשבעה. ביקשו ממני לבוא לדבר, 500 איש היה שם. אני זוכר את עצמי שאני הייתי במקומות ונתתי הפצצות. אבל מה שעשיתי להם שם השבוע, וואו, אני הוצאתי את התת מקלע ואני יריתי לכל הכיוונים. זה היה מטורף, זה סבר לי בתוך הבטן. אתם תגידו לי, חבר'ה, עד איכן, כאילו לאן צריכים עוד להגיע, איפה עוד לא היינו? אתם מבינים, איפה עוד לא היינו? איפה עוד לא היינו כאילו? פה היינו, פה היינו. בואי נה, תראו לאן אנחנו מגיעים, ואנשים עוד במה מתעסקים. אוי, הרב, הוא התחזו, אבתי מהרב, הוא. גם ערב רב התחפשו ביתנו במצרים, אז מה אני אעשה? הם היו עם זקן ועשו הכל, ועשו את כל הצרות. אז מה? אז מה אם יש דתיים כאלה שיש להם זקן עד פה ומדברים ניבול פה, שאסור לעמוד לידם, חלל לשם שמיים, והם גנבים והם רוצחים, אז מה אני אעשה להם? אני מוקיע את זה. אצלנו לומדים שזו לא הדרך. אצלנו לא ישירו שירים כאלה שיביאו לכזאת דרך. אצלנו לא יביאו סרטים כאלה שלמדו לראות כאלה דברים, להגיע לכזה עוול. ברבותיי, ברחוב זה נורמה. למה אני אומר שזה נורמה? הגזמתי, לא? מה אתה אומר עליי שאני כזה? לא אמרתי שאתה כזה. זה נורמה, כי אם אתה מסוגל להביא הבת שלך טלוויזיה, והילדים שלך יראו בתוך הטלוויזיה או באינטרנט, כל סימן שזה לא אכפת לך, אז זה נורמה. תגידו להם, אני טועה. לא יודע, אולי אני מבלבל את המוח. מי שלא אכפת לו שהילד שלו יסתובב במקום שהוא יכול להגיע לידי סכנה, סימן שלא אכפת לו מהבן שלו. אם אני טועה שמישהו יגלה לי את הסוד הזה. אני רואה אנשים שמשאירים ילדים קטנים מסתובבים ליד המדרכה, במדרכה ליד הכביש, אני יכול להשתגע עליהם. רואים עוד פטפטות יושבות על הספסל, הילד הולך ליד הכביש והם פתחה לפטפט כי לא קרה כלום. זה יכול להטריף אותי. תגיד, נורמלי, את השם נתן לך ילד, שמירי עליו. השם נתן לך ילדים, זה מה שאתה שם להם בבית? אינטרנט, פרוץ, טלוויזיה? אנשים הרי רצחו מסרטים שהם ראו בטלוויזיה, הם העתיקו את זה אחד על אחד. אני רוצה לגלות לכם, אני יום אחד יצאתי מיהוד בשיעור בשעה 12 בלילה. 12 בלילה, רבותיי, אני יוצא מהשיעור, איך שאני יורד את הירידה, היית איתי מיכאל? אני פונה שמאלה. איך שאני פונה שמאלה, מי שזוכר, יודע איך הירידה מבית כנסת עץ חיים, אני פונה שמאלה, אני לא מאמין מה אני רואה. אני רואה איזה 4 אנשים ענקים כאלה רודפים אחרי מישהו. ובחורה אחת. רבותיי, תפסו מישהו, הם תפסו אותו, בדיוק כך שאני הגעתי, הם תפסו אותו. כשאני אגיד לכם שעד היום יש לי סיוטים ממה שראיתי, רבותיי, הם קפצו עליו, בבחורה בעצמה, לא האמנתי שיש דבר כזה. נתנה לו כאלה סתירות ובוקסים, ההוא בא, ריסק אותו. רבותיי, הם הורידו אותו לרצפה, היה שם מדנית מבטון, הוא החזיק לו את הראש ככה. פיצץ לו את הראש על הרצפה, ליד העיניים שלי. הבן אדם הזה הגיע אמבולנס והם ברחו. הבן אדם הזה היום הצילו את החיים שלו, אבל הוא לא שפוי. דפק לו המוח. משוגע. אותו אחד שעשה את זה, אחד ענק כזה מיהוד, אני אמרתי לעצמי, זה אין לי ספק שלא יישאר חי. הוא עשה את זה. אמרתי, אין כזה אכזר, לא יישאר חי. אחרי חודשיים. הוא היה במסבעה, במועדון לילה, בליל שבת. אתם יודעים מה קרה לו? מישהו לקח אבן מהמשתלבות, נתן לו אחד בראש, הרג אותו. הרחוב שלנו בנוי על שלם וכך. אתה יודע מה זה? מחסני חשמל. שלם וכך. פעם היום אתה נתת, מחר אני. אתם יודעים, פעם
אתם יודעים, פעם פיל דרך, אכבר דרך על פיל, על הרגל. אומר לו, סליחה אחי. אומר לו, לא נורא, פעם אני, פעם אתה. אתם יודעים איך זה יראה אחר כך. עשית? תספר לתשובה. אנשי דמים ומרמה לא יחצו מהם. תדעו לכם רבותיי. ומה שכואב לי זה, שאותם ילדים, אותם מבוגרים, לא משנה מי שעושים את זה, הם לא אשמים. התוכנית הזאת, הארורה אשמה, הסרט הזה אשם, כל הדברים. למה? ראיתם מה הוא כתב? עד היום דפקו לי את החיים ממה שראיתי. הוא אומר אמת, עד היום נדפקו לי החיים מהסרטי פרומו האלה. בחורה התקשרה אליי שבוע, אומרת לי, הרב, אתה לא מבין, בכיתי ששמעתי על מה דיברת. כי הרגשתי שדיברת מכאב, הרב, אני, בחורה, צעירה, נחשפתי לתכנים האלה, עד היום אתה לא מבין מה הולך לי במוח. אתה לא מבין כמה זה הרס אותי. והפסקתי כבר מזמן עם זה, ועד היום קשה לי, תבין. מה עשה ילד שמונח מול זה? איך פונים לילד שנפל בדבר כזה? איך מרימים אותו? איך דואגים שלא? מה אתה רואה? אתה כזה גדול וכזה צדיק וכזה מיוחד וזה כזה לא מדהים לך, וזה יהרוס לך את החיים, בן שלי. תבין. תבין. אנחנו נמצאים, רבותיי, בעולם שקר. אנשים מסתובבים כל הזמן על אותו ציר. על אותו ציר, על אותו ציר, חוזרים על טעויות, ככלב שבל כעוקן, כסין שונה בעיוולתו. אותם שטויות, אותם סרטים, אותו גועל, אותו תינופת, יום ולילה, יום ולילה, יום ולילה, ולא יוצא מזה כלום. הלוואי שלא יוצא מזה כלום, יוצא מזה רק רע כל היום. אתם יודעים, מספרים. היה איזה אחד נסע עם האוטו שלו. שיקור, הוא נוסע. עוצר אותו שוטר. אתה שיקור, אה? בא לכתוב לו דוח. לא, שלי, אל תכתוב דוח. הוציא לו 200 שקל, אומר לו, כך, כך, כך. נתן לו שוחד השופטור, אומר לו, אתה יודע מה? נתן לך הפעם, סע. הוא נוסע, אחרי 20 מטר, עוד פעם עוצר אותו שוטר. הלו, מה אתה שיקור? קח 200 שקל. עוד 20 מטר, עוד שיקור. עוד שוטר, עוד שוטר. בקיצר, איזה 10 פעמים, 200, 200, 200, נגמר לו כל הכסף. פתאום אומר לשוטר, תגיד לי! כל האזור האלה זה מלא שוטרים! אומר לו, נשמה, יש פה רק שוטר אחד. תביא 200 שקל, אני אמד לך לצאת מהכיכר, יא טמבל. הוא מסתובב! טמבל, 200, 200. סע! רבותיי, אנחנו מסתובבים על אותו כיכר כל הזמן, מסתובב. צא מהכיכר, יא טמבל, צא מהכיכר. קצת שכל, לא יותר, לא יזיק, לא יזיק.